וואלה, תושבי צפון תל אביב היקרים, תודה רבה שדאגתם לנו לנעליים, חלום של קולנוע ועוד, זה נעלי חיש. תודה רבה לכם, אין עליכם. למה אתם הורסים? למה אתם הורסים? אנשים עשו מיצג, למה אתם הורסים? זה עבודה יהודית. למה אתה הורס? אתם מחניבים, לא רק את המדינה, אתם מחניבים את הביטחון. אני הולך להעביר את זה. חיילים, אני יכול להעביר את זה לפנים שלכם. למה אתה מצטיין, לא?